מה? לא הבנתי מה זה. מה אתה יושב שם? למה לא? מה? שמה? כמעשנים שמה. רוסת. רוסת שתתה למדינה. לך? רוסת שתתה למדינה. לא שומע. רוסיה שתתה פה. רוסיה, כן. זה לא רוסיה, זה גרוזיה. גרוזיה, נו, אנחנו מדברים ברוסיה, אותו דבר. הוא לא גרוזיני, אבו חד כיבור אותה. אני שוב נשבע לך שעד יום מותי פולף מעד אהובתי. הוא שרמוטה. כן, ממש טעים. אני אוהב אותו. ראית, קניתי שתיים כאלה. אתה לא אוכל, אני גם, לא, אני קניתי אחד סבוקים. מאוד מה זה, זה, מה זה שיליופי, זה לא מגיע לך. בבקשה? מה זה, מה? אני עכשיו בוואטסאפ, עם הפרה הזאת, לא מגיע לך. האמת שגם אני לא. מגיע אותי. מה רוצה לעשות? אני לא יודעת אם אני רוצה לעשות. מה רוצה לעשות? מה רוצה לעשות? כמו אימא, כמו אימא, בעולם.
איזה יציאה. איזה סגירת דחי, איזה סגירת דחי. תשמע, ביוטיוב, תשמע, תקשיב איתו, אל תגיד לך לתת שיהיה, אתה אוהב אותו. תשמע, שיהיה לך הזדמנות, תשמע, יאללה גולן אימא, שיר חדש שרוצים מה זה, שיר אימא. איזה שיר הכי מפשר, מה זה אחר חבל על הזמן? בחייך. בחייך. אני יודע שאני צריך להרחיק אותה מפה. כן, כן. אתה יודע שאתה מוקלט פה עכשיו. אה? הוא משליט את המשחק ושומעים אותך. תגידו מי זה הזייפן הזה ביוטיוב. מי זה הזייפן הזה, יגידו. אבל רובם יהיו כנראה דוברי אנגלית, אז... מה, ישבת עוד מהקבוקים, אחי? תראה, אחי. Thank you.
Oh. Mich aus. מה אתה לחוץ? למה... יש לך פה. איפה? פה, בעזות לא אמור לראות לנו עושים. בסדר, אל תדאג. המנהל שלך לא שם. אל תדאג, אל תדאג. שחמט! אה, יצאתי, אמא.
Mmh.